בוקר טוב, עטילה, אנחנו נמצאים כאן בירושלים, בשכונת תלביה, בבית הכנסת הצבי ישראל, חובבי ציון, פה בשכונת תלביה, בית כנסת מפורסם, שמתפללים בו נשיא המדינה וראש הממשלה בחגים. נמצא איתנו כאן הרב יוסף אות. בוקר טוב, רב בית הכנסת. שלום וברכה, בוקר טוב. ספר לנו איך ההתרגשות לחזור לבתי כנסת שנפתחים מחדש. כמה זמן הייתם סגורים? אז זה מאוד מאוד מרגש, אבל זה מרגש כפליים, כי עד עכשיו אנחנו תמיד התפללנו, לא הפסקנו להתפלל חוץ מבהתחלה בסגר הראשון, כשהיה אסור בכלל להתקהל, ובסגרים וכן עד היום התפללנו פה בחוץ, בפרגולה פה, לפי ההנחיות ממש, יש לנו פה גבאים שמוודאים שיש פה ריחוק של מתפללים, וגם כן ספרנו כל אחד כדי לוודא שאנחנו באמת שומרים על הנפש, כי בסופו של דבר זה הדבר הכי חשוב. הרבות, איך אתם מתארגנים בעצם למצב החדש? יש חלק מהאנשים מחוסנים, חלק מהאנשים אינם מחוסנים. מה, עושים איזושהי סלקציה בכניסה לבית כנסת? מראים לך תעודות? כן, בוודאי, הרי ישמר לנפשך מאוד. צריך לשמור מאוד לנפשותיכם. תראה, הקהילה פה, יש פה קהילה מאוד מגוונת. יש פה מבוגרים, יש פה צעירים, יש פה משפחות עם תינוקות, וצריך לוודא שאנחנו שומרים על כולם. ולכן, עמדנו פה גבאי, יש פה גבאי שבודק ממש, הנה, כל אחד ואחד, גם לי יש תעודת חיסון, פלאפון אין לי כרגע, אבל גם תו ירוק צריך להוריד גם כן עם האפליקציה, כדי לוודא שכולם באמת נכנסים למבנה, רק מי שמתחסן פעמיים, וגם מחכים שבועיים עד שמותר באמת להיכנס. מה אומרים האנשים שכאילו נדפקים בחוץ? הם צריכים לשבת בחוץ, במזג אוויר הזה בירושלים בבוקר? הם מתקבלים מבחינתם או שהם מרגישים קצת איזושהי אפליה? חס וחליל, תראה, כלל ישראל, עם ישראל, מנסה ומשתדל כמה שאפשר לעשות את מה שנכון ומה שבריא לכולם. לכן כל מי שלא התחסן יודע שצריך להתפלל בחוץ עד שיתחסן כדי שיוכל לחזור פנימה. וגם מי שנמצא בפנים גם כן נזהר עם מסכות ויש פה בדיקה ממש כמו שצריך, וגם בריחוק עדיין, הרי אנחנו עדיין לא הגענו לשלב שאפשר, אתה יודע, להתנהג באופן רגיל. צריך להישמר, זה יימשך זמן, אבל הקדוש ברוך הוא איתנו, ואנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא. שבוע פורים, איך תעשו בעצם את קריאת המגילה? איך זה קורה? אנשים באמת יצליחו להגיע ברוב עם, ולהגיע אנשים, משפחות, ילדים, או שעדיין זה יישאר במתווה קטן מאוד? נכון, זה מורכב, אבל יש פה אנשים טובים שבאמת יושבים יחד ומנסים כמה שאפשר למצוא את הפתרונות הכי טובים לכולם. וברוך השם יש גם זום, מי שהמציא זום, אני לא חושב שידע עד כמה הוא יקיים, יעזור לנו לקיים מצוות. אז אנחנו נעשה את מה שאנחנו עושים עד עכשיו, בדיקה, חיסון והכל. ויש זום, ומי שבאמת לא יכול להגיע לבית הכנסת יוכל דרך זום. הצאתי הנחיות הלכתיות איך לעשות זאת, איך לצאת ידי חובה, גם בעזרת זום, על ידי זה שאנשים בעצם קוראים יחד במגילה בבית. ומי שנמצא פה יוכל לשמוע, אנחנו נעמיד כמה וכמה קריאות מגילה, כדי שכל מי שגם לא יתחסן יוכל גם לעמוד פה, להיות בחוץ, כדי שכל עם ישראל יוכל באמת לצאת לחובה ולשמוח. תשמע, זה אדר, זה חודש של שמחה, וצריך כמה שיותר לשמוח במצב הקיים, ועם ישראל יודע לשמוח בכל המציאויות. אחלה, תודה רבה כבוד הרב, ושיהיה חג שמח. חיים גולדיץ' בירושלים עם פתיחת בתי הכנסת. חיים, בוקר טוב. כן, עטילה, בוקר טוב. אנחנו חזרתם אלינו כאן לבית הכנסת חובבי ציון בתלביה. נמצא איתנו כאן מתפלל רועי וולף. הוא לא ראה את בית הכנסת הרבה זמן מבפנים עקב המגבלות. בוקר טוב, רועי. בוקר אור. ספר לנו על החוויה, כמה זמן לא התפלל? המון זמן, המון חודשים היינו בחוץ, והבוקר סוף סוף הצלחתי להשתמש בתעודת החיסון שלי ולהשתמש בדרכון הירוק ולהיכנס פנימה. אתה בעצם מהראשונים בארץ שעושים את זה? נכון, הראשונים שמשתמשים בדרכון הירוק. אולם לא הצלחתי להוריד את זה באפליקציה, אבל הצלחתי להוריד את זה באתר. וזה כיף לחזור לבית הכנסת, להיכנס פנימה ולא לקפוא בחוץ וסוף סוף להתפלל עם כולם בפנים. איך התחושה שמישהו בודק לך בכניסה את הדרכון? זה לטובתנו? זה קצת סלקטיבי? זו תחושה מצוינת, וככה צריך להיות בכל מקום. מי שלא מתפלל בחוץ, ואתה רואה כבר אנשים שהיום בבוקר כבר קפו בחוץ, אמרו, טוב, אנחנו צריכים כבר להתחיל להזדרז בעצמנו גם להתחסן. זו תחושה מצוינת, וזו הבריאות שלנו קודמת לכל, אין ספק. עכשיו שאתה נכנסת בכנסת, אתה מרגיש בטוח? אתה לא יודע כמה אנשים, סופרים כמה אנשים, מה הגדרות אתה יודע? שומרים על ההנחיות של עד 50% ובמרחקים של כולם, וגם 50% מה 50% תפוצה. בסך הבית כנסת, וגם שומרים על ההנחיות, הכוונה היא שאנשים שומרים על 2 מטר, וגם כולנו פה מחוסנים בפנים, כולנו מסכות כל התפילה. אז הדאגה יורדת בכמות אדירה למטה.
יש עוד משהו שאתה יודע לקראת פורים? אתה, מה אתה עושה עם המשפחה, עם הילדים? אנחנו לקראת פורים יהיה פה הרבה מאוד תפילות, ויהיו גם תפילות בזום, אבל היו בהרבה מאוד מניינים והרבה מאוד מרחבים. אז וגם נתפלל, מי שצריך להתפלל בחוץ, אז אני הרבה פחות מודאג. טוב, אנחנו נאחל לך בקרים במקומות סגורים, שהתפילה תהיה במקומות סגורים. כולם דרכון ירוק, שאנשים ישתמשו בו ומתחילים בבית כנסת וממשיכים הלאה. אחלה, תודה רבה. אם כך, זה המצב כאן בירושלים, בתי הכנסת חזרו לשגרה המסוימת הזו, ובעצם הם הראשונים כמעט לצאת, לחזור לפעול מטעם הדרכון הירוק, בשונה מאירועי התרבות שיפתחו, רק ייקח להם זמן להתארגן. פה בבתי הכנסת כבר עלו על הגל והתחילו את העבודה, בחזרה אליכם כאן לאולפן.